שלום לאדון מם שמופיע בעילום שם היום, מה שלומך? ברוך השם, יום יום. נהדר, אז אתה מופיע בעילום שם, דווקא זה מעניין מאוד, מטעמי צניעות, אהבתי. אהבתי מאוד, אתה מוכן רגע להסביר או שבהמשך נסביר? מאחר שיש פה עסק שאנו מתעסקים עם ציבור, וזה למעשה כל האנשים המתנדבים פה הם שליחי ציבור, ואין פה איזה קניין פרטי שמישהו יגיד אני המצאתי, אני עשיתי, זה שלי. ברגע שאתה מתעסק עם ציבור, זה לא מקולת או סופרמרקט או מוצר שפתחת, השקעת, אהבת, זה שלי, אני מנהל אותו. פה אתה לא מנהל שום כלום. אתה מייעץ, אתה עוזר, אתה תורם את הידע שלך. יפה. אז אוקיי, אז אני מאוד אהבתי. לכן, אני לא צריך להתפרסם את השם שלי, כי זה לא עסק פרטי שלי, וזה לא עסק פרטי של אף אחד. יפה. אוקיי, אז מדובר כמובן על האדון יהב הנטר, שהוא זה שהקים את ועדי השכונות, ואתה איכשהו מעורב בזה, ואתה רוצה לספר לנו אולי על המעורבות שלך בוועדי שכונות של יהב הנטר? אוקיי. אני קצת אקצר את העניין. בערך לפני שנתיים וחצי הכרתי את יהב, והוא למעשה עדיין לא התעסק בכל המיזמים האלה, הוא התעסק עם איזה מיזם של סחורה לשכונה. התעסק עם סחורה לשכונה וגייס מתנדבים, אני הצעתי לו להצטרף אליו, מאחר שבתקופה שלפני כל המיזמים האלה, הוא עסק בלעזור לאנשים בייעוץ לפתרון בחובות. הוצאה לפועל, עיקולי בנק, חשבון, משכנתאות, ארנונה וכל הדברים האלה. וכמובן, החובות הכי קשים, שהן מזונות. מזונות שיש עליהן צווי מעצר. אני עם הידע שלי התקשרתי אליו, אמרתי לו, תראה, קוראים לי ככה וככה, ואני מוכן לעזור ולסייע לאנשים במצוקת כל החובות שלהם. אני מומחה לזה. היו לו כמה עורכי דין, איזה שתי עורכי דין שהתנדבו, והתברר שהעורכי דין הם מרובעים בצורה כזאת של חוקים, שהם לא יודעים את כל התבין, המהלכים החוקיים שאני אמרתי להם, להוציא בן אדם מהמצבים הכי גרועים, גם ממזונות, מחוב מזונות. ואז זה מצא חן בעיניו, והתחלנו לקדם כל מיני מיזמים, שאנשים שונים, כל אחד בתחום שלו, בידע שלו, בא בן אדם שתרם בידע בנקים, בבלוקשן, לא נזכיר את השם שלו, יש אחר כך עוד אחד שהצטרף, ועוד אחד, ובא מישהו, נסענו אליו איזה אחד גאון, בפרדס חנה, הוא למעשה המציא את הלא רע, את המכשיר קשר הזה, שהוא לא רע. רעיון שהוא עבד עליו שנים, יאב נפגש איתו כמובן, והם החליטו לשתף פעולה, שהוא יתחיל לפרסם את הלא רע, ויעשו מזה איזה עסק, אני לא יודע בדיוק. מה זה לא רע? לא רע זה מכשיר קשר, במקום להחזיק את החדר, תחנת רדיו, פלינטרים ושידורים ואנטנות, הוא המציא קופסת סיגריות, שזה תחנת כוח, שאתה שם אותה בכיס, היא משדרת לך, היא נותנת לך עוד שידור, היא לא קשורה להוט, לא לפרטנר, לא לפלאפון, לסלקום, היא לא קשורה לשום דבר. אתה לא משלם שום אגורה. אתה יכול להעביר בינתיים תקשורת דרך הזה, בשיחות, בוואטסאפים, בהודעות, וזה הולך להתפתח. בכל אופן, בואו נדבר בצורה כללית, בא מישהו ומישהי, גם לא נזכיר את השם שלה, אף על פי שהיא לא כל כך עשוי, סוכנת ביטוח בשם גולן, שולי, והיא באה והציעה לו לעשות פתרון שיביא לאנשים שעשו ביטוח רכב, והיא תבטל את ההשתתפות עצמית. זה להם רכב חלופי וכל מיני דברים כאלה. אז אם ככה, כל אחד בא ותרם הידע שלו, בא עורכי דין, הצטרפו המון יותר מהידע שלנו, כל אחד בתחום שלו, לפתור אנשים מבעיות של חובות, מבעיות של ייעוץ במשכנתאות, בתביעות גוף אישיות, ו... אדון אנטר היקר אסף את הכל, והתחלנו לעבוד על מיזמים קדימה, איך נוציא את המיזמים האלה, שאנחנו נהיה עיר עצמאית, ללא תלות
ארנונות שאנחנו משלמים, ואנחנו לא יודעים לאן הכספים הולכים ובמיסים. אני למעשה באותה תקופה שהתחלנו לדבר על יוקר המחיה, אני הכרתי את יוסי ביטון. זה כבר מותר לפרסם את השם שלו. עורך דין, עורך דין. יוסי ביטון, משפטן. עורך דין יוסי ביטון, משפטן ברמה בינלאומית, שהוא למעשה עובד עם עוד שני אנשים, שהם עשו אפליקציה מדהימה, הם פתחו אתר מדהים, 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 שזה לינק בתוך לינק, ומסביר לך שאין סמכות למדינה לחוקק חוקים. פה נפל הפור. ברגע שנכנסתי והלכתי על כל החומר הרב שהם שלחו, ולמדתי את זה עד שאתה, אני יכול להגיד לך בעל פה כל סעיף וסעיף. יוסי ביטון התעסק להוציא את המכתבים לחברי הכנסת. חברי הכנסת, ארבע חברי הכנסת שהם מתעסקים רק בחוקק חוקים. ועדת חוק, חוק משפט, מה השם שלו שקראתי, שמחה רוטמן, ויושב ראש הכנסת, ועוד איזה שניים שמופיעים שם. אבל מה היה במכתב כתוב? מה היה כתוב במכתב של יוסי ביטון? המכתב אומר דבר פשוט. הוא אומר, תענו לי תוך 14 יום, חברי הכנסת, ועדת חוקה, חוק ומשפט, מאיפה אתם שואבים את הסמכות שלכם לחוקק חוקים. פה נפל כל הפור שהולך להוביל את כל המדינה למעשה. זה היה הרעיון. הם ענו לו? ואז עמדתי, עמדתי על זה, ואז התברר... הם ענו לו? מה? לא, לא ענו, אוקיי, אחרי 14 יום, זה כבר מזה שם לא יענו, כי אין להם מה לענות. אין להם שום סמכות לחוקק חוקים. חוק יסוד הכנסת הראשון, 1949, חוק יסוד הכנסת הראשון, הכנסת מסמיכה את עצמה לחוקק חוקים. למה? כי הוועדה המכוננת של אספת העם, שאמור לכתוב את החוקה, נגנב על ידי מפאי. גנבו את זה מפאי, אמר, תשמע, בן גוריון אמר, בוא נדחה את זה, עכשיו אין לנו מספיק תושבים בארץ, יש לנו 600,000, 800,000, שיבוא עליות הראשונות, בינתיים ננהל את המדינה, ואחר כך נקל, נעשה חוקה. החוקה, מי היה צריך לכתוב אותה? העם. עם האספת. העם, כמו אספת ועדי שכונות, ועדי ערים, אנשים משכמם ומעלה, שידועים בציבור, והם היו נקראים בשם האספה הראשונה של העם, בשם מועצת העם. היא נקראה הוועדה המכוננת, שעמודה לכונן מדינה על פי החלטת האום 1947. איך בונים מדינה? איך בונים מדינה? העם קיבל את המדינה, כל התשתיות שלו, המים, החשמל, הכל, עכשיו בוא איך מקימים מוסדות מדינה, ומי ינהל אותה? צריך שיהיו חברי כנסת, צריך מחלקת ארנונה, מחלקת משפטים, מחלקת משטרה, מחלקת צבא, איך הם יתנהלו, ובדקות, כל זה העם צריך לכתוב חוקה, וזה ספר של חוקים, מחתים את האנשים שאמורים להיבחר לכנסת, מחתים אותם שהם חייבים לציית, זה למעשה מסגר אותם בתוך מסגרת שהעם הוא קובע איך תתנהל המדינה. עכשיו תעשו מה שאתם רוצים, תיבחרו. הדבר הזה מעולם לא נעשה. יוסי ביטון, אתה מבין, כותב שם, הדבר הזה, מי שיודע היסטוריה, גם בגוגל זה מופיע, הדבר הזה לא נעשה מעולם. נעשה מחטף כגנב בלילה, הם גנבו לנו את המדינה, ומאחר שהיה צריך לעשות חוקים, כרגע אין חוקה, אז הכנסת הסמיכה את עצמה ב-1949, חוק יסוד הכנסת הראשון, לחוקק חוקים. למעשה זה גניבה. עכשיו, הכותרת תחזור אחורה. יוסי ביטון אומר, אם אין סמכות חקיקה, אין סמכות עקיפה. אחד, פלוס אחד. אם אתם לא מסמוכים לחוקק, לקבוע נגדיר, אתם לא מוסמכים, לא חתמתי לכם, העם לא הסכים איתכם, השתיקה של 75 שנה נעשתה כקליפה באגוז, וכל החוקים הם בגדר אקסיומה. בולשיט, הכל בולשיט, זה המצאה. למעשה, אז אם אין סמכות חקיקה, אין סמכות עקיפה, אתה לא יכול לעקוף על העם, לא מיסים, לא ארנונות, לא חשמל, לא מים, אתה לא יכול לגנוף את המדינה, המקרקעי ישראל, זה לא שייך לעבר, מה זה מקרקעי ישראל? המדינה, אנחנו קיבלנו אותה על פי התנך, זה המורשת שלנו, אתה מבין, מה אתה מוכר לי אדמה, אתה מוכר לי מים, מה... מה זאת אומרת, מקרקעי ישראל זה מאפיה, זה פרוטקשן בעצם, זה המאפיה ברמה הכי גבוהה שיש. נכון, נכון, יופי. לכן, אני עליתי על העניין, עשית עוד אחד ועוד אחד, דיברתי עם יוסי ביטון, התייעצתי איתו, והבנתי שאנחנו הסתבכנו 75 שנה, שתיקת העם בינתיים כהסכמה, שהולכים ובוחרים את חברי הכנסת, פעם אחת בארבע שנים, וארבע שנים אתה יכול לדבר לקיר,
אף אחד לא רואה אותך ממטר. אני רוצה לספר לכם על מתקשרת שלדעתי היא אחת המתקשרות הטובות בארץ. אני אישית עברתי אצלה עשרות תקשורים בשנים האחרונות, תקשורים מדויקים, אמינים ומקצועיים ביותר. לשמחתי יש לי סידור מיוחד עם דור המתקשרת, שכל מי שיפנה אליה ויאמר לה שהוא הופנה על ידי ללא צנזורה, יקבל הנחה של 5%. אם כן, זהו האתר של דור המתקשרת. כפי שאתם רואים, היא מתקשרת עם ההדרכה הגבוהה שלכם. לכל אחד מאיתנו יש הדרכה גבוהה, והתקשור יכול להיות בכל נושא אישי, פיזי, נפשי, בריאותי, יחסים, קריירה ועוד. בהמשך האתר אפשר לראות את דור בעצמה מסבירה במשך דקה וחצי על מה מדובר. כאן אנחנו רואים לקוחות שמספרים על החוויה שלהם מהתקשורים שהם עברו אצל דור. יש פה עוד הרבה אינפורמציה מאוד מעניינת בהמשך האתר, אבל אני רוצה להפנות את תשומת לבכן למסלול המשולב עבור נשים בלבד. זה מסלול מיוחד ביותר שאני לא מודע לאף אחד אחר שמציע את זה. מדובר בשילוב בין תקשור לבין טיפול רפלקסולוגי וגם תטא הילינג, רייקי, דמיון מודרך וקואוצ'ינג. הטיפול הזה הוא עבור כל אישה שסובלת מכל מחלה או בעיה פיזית או נפשית. כל פרטי ההיקשרות של דור המתקשרת יופיעו מתחת לרעיון הזה, אז כל מה שנותר לכם לעשות זה ליצור את הקשר ולומר לה שמיכאל בלום ללא צנזורה שלח אתכם. אנחנו הבנו שצריך, אם הסתבכת, יש אמרה שאומרת תחזור להתחלה. הסתבכת במעברים, תחזור להתחלה, תבין איפה התחיל הסתבכות. עזרנו להתחלה לוועדה המכוננת. איך חוזרים שתהיה לנו ועדה מכוננת? עשיתי אחד ועוד אחד, אמרתי, תשמע, יש ועד בניין שהוא קובע איך יתנהל הבניין. רגע, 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 מעניין מאוד, מה זה ועדה מכוננת, תזכיר לי, זה אמור היה להיות, מה זה אמור היה להיות? מועצת העם, הוועדה המכוננת היא למעשה מועצת העם. אז זה בעצם ועדה שמייצגת את העם, אוקיי. יופי, מכל הערים בהקמת המדינה, לוקחים כל אחד את הנציג שלו, שהוא נאמן, שסומכים עליו, לוקחים 100 אנשים כאלה, 200 אנשים, הם הופכים להיות אספת העם, שתיקרא להלן המועצת העם, העם הוא הקובע, שלמעשה בכנסת, בחוקים, היא הוועדה המכוננת את החוקים שעל פיה התנהלו מוסדות המדינה. אוקיי. Okay. כל מוסדות המדינה, ארנונה, המיסים, ההוצאה לפועל, הכל התנהל על פי מה שהם כתבו לפני כן איך זה התנהל. אוקיי, אבל רק אם אני אבין נכון, אמרת שזה אמור היה להיות שהוועדה המכוננת הייתה אמורה לכתוב את החוקה, ועל בסיס החוקה הפוליטיקאים אמורים היו לנהל את המדינה. עכשיו זה לא קרה אף פעם, אז חזרת אחורה להתחלה, ואתה אומר, אז רגע, למה אתה לא אומר שצריך לעשות ועדה מכוננת שתכתוב חוקה? מה אם לכתוב חוקה? את זה אתה לא רוצה לעשות? אוקיי, טוב, אוקיי. עכשיו זה, אנחנו לא אמורים, לא הכוונה שלנו שנעשה חוקה. אנחנו רוצים לחזור להתחלה כדי לעשות את הסדר שעמו הקובע. עכשיו כרגע אני לא מדבר... אז אתה בעצם אומר, למה חוקה? אם כבר חוזרים אחורה, יפ. אבל אנחנו בשנות 2024, בוא נעשה את זה עוד יותר טוב מחוקה. יש משהו יותר טוב, שזה מה? כן. אנחנו למעשה לוקחים את הסמכות, מבזרים, אנחנו עושים ביזור סמכויות מהשלטונות. למעשה מה אנחנו אומרים? אנחנו באים ואנחנו אומרים כזה דבר, אנחנו נאספים כל ועדי השכונות בכל הארץ, יש לנו אנשים נבחרים שהם נבחרו על ידי כל המדינה, כל אחד בכל העיר אוספים אותם, ויוצרים אספה מכוננת, ניגשים לכנסת, אתה מבין, אחרי ששלחנו להם מכתבים, שהם אמורים לענות לנו על המכתבים של אלפי אנשים, שכל האנשים של ועדי שכונות בארץ, שולחים אלפי מכתבים, שבה אנחנו שואלים את הכנסת, מאין הסמכות, מאיפה היא שואבת את הסמכות לחוקק חוקים. תוך 14 יום, במסגרת מיצוי ההליכים, תקשיב, אנחנו שואלים להם מכתב, מסירה ביד, עם ברקודים, עם הכל, לכל חברי הכנסת, יושב ראש הכנסת, ועדת משקעת, ונשיא המדינה, וכל מי שצריך, והם אמורים להשיב לנו מאיפה הכנסת שואבת את הסמכות לחוקק חוקים. כן. בוודאי שהם לא עונים לנו. ואם לא עונים, מה זה אומר משפטית כשלא להם. עונים? הם לא עונים. מכתב שני. אנחנו שואלים לכנסת מכתב שני, בו אנחנו אומרים להם, שלחנו לכם מכתב לפני 14 יום, 15 יום, ולא ישבתנו. משמע שאנחנו מבינים שאין לכם סמכות לחוקק חוקים, אלא אם כן ניתן לכם עוד 14 יום ותשיבו, אם לא, מעכשיו אנחנו נכניס על בטלות החוקים.
אנחנו נכריז על מטילות החוקים, על פי החוק. יסוד כבוד האדם וחירותו, שבית המשפט גם קרא תיגר עליהם. שמגר יושב, בית המשפט, הרבה שופטים, העליונים, אמרו לכנסת, אין לכם סמכות לחוקק חוקים. זה למעשה גם היה אחד הוויכוחים, עד לפני 7 באוקטובר, שחצי מדינה הלכו נגד חצי מדינה. מי יקבע, הכנסת או בית משפט העליון? מה קרה פה? ברגע שנעשה פה חלל, הם נכנסו בוואקום הזה, שאין חוקה, ואז בית המשפט נכנס לנהל את המדינה, בית משפט העליון. רגע, אז בוא נסיים ב-14 יום, אז אחרי 14 יום אין תשובה פעם שנייה, יופי, ואז אתם מכריזים על בטלות החוקים, ואז מה? יופי, מודיעים להם מעכשיו בטלות, ואתם לא יכולים לעקוף את החוקים עלינו. אלא אם כן, תבוא בתוכיחו אחרת. אחר כך אנחנו שולחים עוד מכתב למשטרת ישראל, למפכ"ל המשטרה, ולנציב עליו 433, לחקור את חקני הכנסת, שיענו איך הם חוקקו חוקים בלי סמכות העם. כן. בוודאי שהם לא יחקרו אותם, בואו נתקדם. בוודאי שהם לא יחקרו אותם, וזה לא... זה... אז עוד פעם, גם המשטרה שותקת, המשטרה שתיקה, עוד פעם, המשטרה מקבלת מכתב שני, שלנו לכם מכתב, שלנו להם מכתב, והם לא ענו, והם לא ענו, וגם אתם לא עניתם. אתם, הסמכות שלכם היא לא כפופה לכנסת. תקשיבו טוב. עם כל הכבוד למפכ"ל המשטרה, כשהקימו את המדינה, המשטרה זה הגוף היחידי שלא כפוף לכנסת, ובינתיים, בגלל החלל הפנוי, הוא כפוף לבית משפט העליון. מי שהיום אמור להגיד למשטרה, צו מעצר, מה לעשות, זה רק בית משפט. כל שופט, תעיר אותו באמצע השינה, הוא חותם לך ועוצרים בן אדם. יכולים לעצור גם ראש ממשלה. זאת אומרת, בוואקום הזה, ניסו להשתלט על המשטרה, כי המשטרה, התפקיד שלה, לשמור על ביטחון הציבור, על פי החוק. זה התפקיד שלה. אבל החוק הוא לא קביל. אבל החוק הוא לא קביל, אין חוק. אז לפי מה? לכן, אם שלחנו מכתב למשטרה, אנחנו מודיעים להם, שאתם, כביכול אנשי הקאפו, אתם, איך אומרים, הקושי שעושה את העבודה, ושל מישהו שמנסה להשתלט ולחוקק חוקים, שאין לו סמכות, ומאחר שהמנדט הבריטי, שהיה מ-1917, שהם כובשים את האוטומנים, ושולטים מדינה מ-1917 עד 1947, הם עוזבים את המדינה, הם למעשה מקימים את המשטרה, שמשתפת פעולה, שחלק מהם, רובם, 80%, הם אנשי תושבי הארץ, שהמנדט הבריטי מגייס אותה למשטרה, ב-1938, זאת אומרת, חוק המשטרה הראשון, שהשוטר הראשון, שלובש כובע מדינת ישראל, בסמכות לעזור, כמובן, לעזור למנדט הבריטי, כי המנדט הבריטי חייב שיהיה לו אנשים מתוך האזרחים, ששתפו פעולה לחוקק את החוקים של המנדט. זאת אומרת, למעשה גם המשטרה, היא לא אמורה להיות כפופה לבית המשפט. היא אמורה להיות כפופה לעם. מאחר שהעם יושב בשקט, אז אנחנו נמצאים בחלל פנוי. אלא אם כן אנחנו קמים, אנחנו אומרים, הנה, בוא תראה, אתה יש לך סמכות, אני יודע, אתה יש לך סמכות, בוא. ברגע שאף אחד לא אומר לי סמכות, או יופי, אז אני עכשיו הבעל הבית. מה זאת אומרת אני הבעל הבית? מאחר שהציבור, הם משלמים את המיסים, הציבור. סתם נצא בתוך הנחה, הציבור בא ואומר, שתיים, 2 מיליון אנשים מתארגנים, 3 מיליון אומרים, תשמע, לא משלמים ארנונה, לא משלמים מיסים. לא יכול לעשות כלום. תראה לך דוגמה. באים לדתיים מקום המדינה, אומרים לה, תשמעו, תתגייסו, חוק גיוס, חוק גיוס, יש חוק גיוס, חוק. הכנסת חוקקה, הבית משפט, כמה שופטים כבר נפטרו לעולמם, וכל השופטים אומרים, תתגייסו, תתגייסו. אז הם אומרים להם, תשמעו, אנחנו מצפצפים עליכם. מצפצפים על בית משפט העליון, לא רוצים להתגייס. עוד שנה, עוד שנתיים, עוד 3, 75 שנה, אומרים, תתגייסו, תתגייסו, אמרו, תשמעו. אתם מבינים, מצפצפים עליכם, אתם מבינים, מה הם יכולים לעשות? כלום. כלום. למה? ברגע שיש רק כוח ציבור, שזה לא כל המדינה, אומרים, אנחנו לא רוצים לציית לחוק. מה אתה יכול לעשות? עכשיו בוא נגיד כזה דבר. יש שכונה, רמות בירושלים, 80,000 תושבים, בין 60 ל-70, 80 תושבים, בגודל העיר. יש לנו פה ועד. הוועד בא ואומר, תשמע, סתם דוגמה, עכשיו רק סתם דוגמה, זה תרחיש שלא לא קיים. לא עושים כזה דבר. לא משנים ארנונה. מה אתם עושים? מגדילים ארנונה? אני זוכר שהייתי קטן, לא היה ארנונה, לא היה דבר כזה, לא היה כזה דבר, כל אחד היה חמיות כסף, לא היה בנקים, לא היה כלום, היו חיים כמו מלאכים,
הם שמו לנו יד בכיס, לאט לאט מי שנרגיש עוד זה ועוד זה ועוד זה, ואנחנו רואים שהיום אנחנו עובדים על המינוס, הלוואה להלוואה, מהלוואה להלוואה, ואנשים נוגעים את החודש שוב, והאישה אין לה זמן לדבר. אז וזה לא ש... מה הם יעשו? יעצרו את כל שכונת רמות, כל שכן, לא את כל המדינה. אז זה מדהים מה שאתה אומר לגבי הדתיים, זה פתאום נפל לי הסימון, אתה בעצם אומר, מה יעשו, נגיד שיש בארץ, לא יודע, מיליון דתיים, כן? שלא מתגייסים. אז אתה, מה תעשה? אתה לא יכול לשים, בוא נשאל את עצמנו, אתה יכול לתבוע את כולם לפי החוק, כל אחד שלא מתגייס, לתבוע אותו באופן אישי, ולשים אותו בכלא. עכשיו, פיזית אין מספיק מקום בכלא. אתה לא יכול, אתה לא יכול לעשות את זה, צריך לפתוח עוד מדינה שהיא כלא. אז מה שאתה אומר, בוא נלמד מהדתיים, כמו שהם עשו, אנחנו נעשה בנושא של ועדי שכונות. הם לא יבואו ויעצרו, הם לא נשלם את כל הארנונה, כל תושבי תל אביב לא ישלמו ארנונה, לא יבואו ויעצרו את כל תושבי תל אביב, כי אי אפשר, פיזית. אני למעשה באתי לאנטר, וישבתי איתו כמו שאני יושב איתך, והסברתי לו את כל המהלך, פשוט לקחתי כמה נקודות וצירפתי אותם, שיש לנו שיתוף פעולה ואנחנו יכולים להתקדם מפה, אמרתי לו יוסי ביטון, בואו נצרף אותו אלינו, לעמותה שלנו, אני למעשה פתחתי עמותה, את כל העמותה שיהב מתפקד תחתיה, אז אני פתחתי אותה, ואימנתי אותה מהכיס שלי, וצירפתי אנשים, והתחלנו ללכת קדימה, והקמתי ועדי שכונות, והקמתי הכל. בעצמי לבד, בלי לעשות פרסומות, כי ברגע שזה לא עסק פרטי שלי, אסור לי לדבר, זה לא עסק שלי, אני לא אמור לעשות מזה רווחים בכלל. באתי לה ואמרתי לו, בוא נוביל עם יוסי ביטון. הוא אומר, לא, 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 יוסי ביטון, הוא הולך נגד המדינה. הוא הולך לקרוא תיגר על המדינה, ושאם לא ישלמו מיסים, אנשים לא זה. אמרתי לו, זה לא נראה לי ככה, מה שאתה אומר, אפילו אם אני לא אשאל אותו, זה לא נראה לי מה שאתה אומר, זה נכון. נפגשתי עם יוסי ביטון כמה פעמים, הוא אמר לי, מה פתאום? הוא אומר לי, תשמע, תראה, בוא נגיד שיש לנו כבר ועדים בכל הארץ, בא רמות, בא באר שבע, אומר, תשמע, אני לא משלם ארנונה. אנחנו למעשה יורים לעצמנו בראש, למה מי יפנה את הזבל, את ההשפעה, את הרמזורים, את הכבישים? אנחנו, זה, נותנים לנו שירות, צובעים את הכבישים, עושים שלטים. זאת אומרת, הוא אמר לי, אני לא כזה מטומטם, אני לא יודע איך המצאת את זה, איך יאב המציא את זה. זה לא נכון. יאב החליט לנהל את זה בדרך שלו, והוא רוצה לפרק לבנה אחרי לבנה. אמרנו לי, יפה, בוא נפרק לבנה אחרי לבנה. אני מציע, כמו שיוסי ביטון מציע. אנחנו בתור ציבור, נבחרי ציבור, שאנחנו ראשי הוועדים, שולחים שאילתה לעירייה שאנחנו אומרים להיפגש איתה. דוגמה, נפגשנו, שלחנו מכתב פגישה עם עיריית ירושלים, ויש לנו ועדת ביקורת, שהם אנשים מומחים בענייני ארנונה ומיסים מומחים, אנשים משכמם ומעלה, שיודעים לדבר ממלכתית, בצורה יפה, אנחנו סוגרים עניין, נפגשים איתם, אנחנו קודם כל מראים להם שאין לכם סמכות, אין לכם סמכות לחוקק חוקים, בעיריית ירושלים. ויגידו, מה פתאום, יש חוק עזר עירוני? יופי, אנחנו בוא נגיד לך אחורה, בוא נראה איפה הסתבכנו. מי חוקק את חוק עזר עירוני? אחרי שהקימו את מדינת ישראל, חוק יסוד הכנסת הראשון 1949, ב-1965 משרד הפנים מסמיך את הרשויות לחוקק חוקים, זאת אומרת הולכים לבנות מדינה בתוך מדינה, זאת אומרת הכנסת חוקק את כל החוקים שהתנהלו מוסדות המדינה, בתי המשפט, הארנונה, המיסים, כל העיר תחוקק את החוקים שלה לארנונות, הכבישים, לגנים ציבוריים, למתנסים והלאה והלאה, זאת אומרת הם מסמיכים את העיריות לעשות ועדת חוקה, חוק ומשפט שלהם פרטיים של העיריות, ולחוקק חוקי עזר עירוני, דוחות, רפורטים, חניונים, השתלטות, והולכים להשתלט על העיר. למעשה אז אנחנו אומרים כזה דבר, אם אומרים להם את המכתבים ששלחנו לכנסת, אם הכנסת לא מוסמכת, אתם גם לא מוסמכים. אוקיי. Okay. אתם גם לא מוסמכים. אתם לקחתם סמכות שאין לכם סמכות. כן, okay. ואז מה? עכשיו, למה נפגשנו? אוקיי, אומרים יופי, הבנו, הם יודעים שזה נכון. הבנו, עכשיו מה אתם רוצים מאיתנו? אוקיי, עכשיו ניכנס לעניין. אנחנו לא באים לקרוא תיגר עליכם שאין לכם סמכות. בואו נמשיך, תמשיכו לנהל את העיר. רק אנחנו רוצים להיכנס לוועדות, לראות מה עושים עם הכסף שלנו. מי שואל, אתה יושב ראש הוועד, הוא, אתם חברי הוועד, לא, זה לא אנחנו, אנחנו שליחי ציבור. האנשים שנמצאים מאחרינו, 2 מיליון, הם כבר שלחו מכתבים, שהם קוראים, אומרים, ארנונה הורגת אותנו, ארנונה הורגת אותנו, בוא נתרכז בדבר אחד. כולם אומרים שארנונה לא גומרים את החודש, זה קשה להם, משלמים
בין 700, 800, 900, וגם יותר מ-1,000 שקל לחודש. כן. הם שלחו לנו, כולם ברור, חתמו. ברור, אז שאלה, רגע, בוא רגע נבין, האם כבר עשיתם את זה, מה שאתה אומר, או שאתם הולכים עוד לעשות עוד את לא, זה? עוד לא, שלחנו מכתבים לכנסת, חלק קטן. אבל לא הלכתם כרגע... לעיריות, ואמרתם לעיריות מה שאמרת, לא, עדיין לא. לא, כרגע לא הלכנו לעיריות. יפה, אז נגיד שאתם הולכים, היא... ברגע שתלכו, בוא רגע נחשוב שנייה, ואתה אומר להם מה שאתה אומר, נגיד שאני לך בסדר, תכניס אנשים לוועדות, ואז אתה מכניס אנשים לוועדות של העירייה, שבעצם אתה יכול, וכמובן שאתה יכול להכניס אנשים שהם מומחים לראיית חשבון, נגיד אתה מכניס חלק מהמתנדבים שלכם, פשוט, מה קרה? אתה יכול פשוט להתעלם מזה. כן, כן, בסדר, כן. תתעלם, אוקיי. תתעלם. בקיצור, אתה מכניס כן. אנשים לוועדות, אתה מכניס נגיד סוללה של רואי חשבון, שעובדים בשבילכם, בשבילנו, בשביל העם, בשביל הוועדות, והם יושבים ומתחילים לבדוק שקל שקל, הם פשוט מסתכלים על כל הכסף שנכנס מהארנונה לעיר, בדיוק. ומסתכלים על כל מה שהוציאו לקבלן של העוזב ולקבלן של זה, ואז נגיד, תיאורטית, נגיד שיוצא, שהם רואים שרק 20% מהכסף, 20% מהכסף בוזבז על השירותים שאנחנו מקבלים, ו-80% בכלל הלך על משכורות ולקנות שולחן חדש לראש העיר, ולממן, לא יודע מה, כל מיני פגישות וטיסות לחול וכל מיני דברים שאתה אומר, וואלה, לא נראה לי צריך את זה, ולא תגיד 10%, 80% מהכסף לא הולך אלינו חזרה. מה אז קרה? אז אותם אנשים יבואו, יעשו את הריפורט, איך זה נקרא, את הסיכום, הם ייתנו דוח על הממצאים, ואז מה עושים? אתה בא עם זה לביטון, ומה ביטון יעשה? אוקיי, אז למעשה אנחנו אומרים להם, תשמעו, אנחנו בודקים את כל הקבלנים, דוגמה סתם מרקה זה קבלן שקיבל לפינוי אשפה בעיר. אומרים, כמה אתם משלמים לו? אומרים, תשמע, סתם דוגמה, 20 מיליון שקל. אז אנחנו כבר מוכנים לפני, כי אנחנו באים לוועדה כבר מוכנים עם כל המכרזים שאנחנו יצאנו לאנשים אחרים. אנחנו תשמעו, על פינוי זה ויש לנו 5 קבלנים שפנים את זה במיליון שקל. תורידו את הארנונה מהר, אנחנו כרגע לא באים לחקור איפה הלכו כל הכספים בוועדות סגורות שאינם שקופות, וכל המעטפות של הכסף, כשנותנים למישהו מכרז, מקבלים גם קומיסיון, אנחנו לא נכנסים לדברים האלה. ברור. מעכשיו המפעיל מוריד לבנה אחרי לבנה, זה יהיה הפינוי ההשפעה, זה הרמזורים, זה החפירות של הכביש, תחפור, תסגור, תחפור, תסגור, בשבילם זה טוב, זה כל פעם מכרזים חדשים, זה מיליארדים, מיליארדים של כספים. יש אנשים מתנדבים שכבר ישבו בוועדות האלה ויודעים איך זה עובד. ואיך הכספים עוברים, וצריך לגשת אליהם, ולמי אתה ניגש. למעשה, אנחנו הולכים לקחת בהם את הסמכויות של הביזור. אם הם מוכנים להוריד את הארנונה, בבקשה, תמשיכו, אנחנו הוועדת הביקורת שלכם, אנחנו נבקר אתכם בפינצטה, כל שקל לאן הוא הולך בכל העיר. אם הם מוכנים, בבקשה, אם לא, אנחנו אומרים, טוב, בסדר, מעכשיו, בפינוי השפע, הוועד שלנו יטפל, במקום לשלם לכם, לשלם לוועד. אז אנחנו מורידים ממכם, נגיד, איקס, 100 שקל ארנונה, כל אחד מהתושבים מוריד, ומשלמים את זה לטובת הקבלן החדש. בדיוק, יש לנו קבלנים חדשים, אתם רוצים להוריד את החפירת כבישים, יש לנו הצעה במקום 20 מיליארד שקל, יש לנו מיליארד שקל קבלן שיעשה את זה. רוצים, בבקשה, בואו עושים הסכם, סוגרים, שבת ביקורת, הם לא רוצים, יש לנו קבלן שיעשה את זה במיליארד שקל. זה הרבה כסף, אנחנו למעשה, בשורה האחרונה אנחנו מורידים את יוקר המחיה לציבור שלם שנהנה מזה. כן. קנה לגבי המיסים, לגבי המשכנתאות, הונאת הבנקים, הרמאות של הבנקים. איך פה זה עובד? רגע, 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 איך זה עובד עם הבנקים? מה אתה עושה? אתה בא לבנק ומה אתה אומר לו? עם הבנקים, אותו דבר. אותו דבר. עכשיו למעשה יוסי ביטון כבר שלח מכתב, קודם כל, שלח מכתב לבנק ישראל, כבר יצאו מכתבים מזמן. שהוא אומר להם שהריבית שהם עושים על המשכנתאות היא ריבית שהיא לא חוקית בכלל. הוא כבר מוכר להם זה בהליכים משפטיים שמבינים שזה כבר לא נכון. אלא מה? אני לא ניכנס לזה, זה מאוד מורכב. למעשה אותו תהליך שאנחנו פונים לכנסת ורואים לכם, יש לכם סמכות? תראו לי, אני ממשיך לשלם מיסים. אין לכם סמכות? אתם לא יכולים לדבר אותי. אתם לא יכולים לעקוף עליה. עד לפה זה ברור. רגע, אז עם הממשלה, אז שנייה, אז עם העירייה הבנתי, אבל מה לגבי ברמה הממשלתית? אתם גם תבואו לממשלה ותגידו, אנחנו רוצים לראות את כל ההוצאות ואת כל ההכנסות ממיסים ולראות באמת לאן הלך הכסף? בוודאי, בוודאי, רשות המיסים, יופי, עכשיו הממשלה זה רשות המיסים. רשות המיסים, אותו דבר.
אין לכם סמכות. קודם כל, ברגע שכבר יש לנו את המכתב, כששלחנו כבר אלפי אנשים, שאין להם סמכות, הם לא ענו. עצם העובדה שהם לא ענו, אנחנו מקבלים פסק דין, אנחנו מנורי עקיפה, אנחנו הופכים להיות מנורי עקיפה, אי אפשר לעקוף עלינו. אז תגיד לי רגע, איפה זה, הדברים עומדים עכשיו? עכשיו אנחנו ככה, למעשה, אז בואו נזוז קצת מהנושא, שניכנס אל הנושא החשוב, בעדי השכונות. כן. אני למעשה הבנתי, שכל הכוח של כל המזמים, מה שיה ונטר, אסף את האנשים שלו, שכל אחד תרם הידע שלו, ומסתם ככה סתם, אני לא בא לבקר אף אחד, אבל אני חושב שיה ונטר היה צריך, ברעיון שלו, להגיד שהאנשים שתרמו מהידע שלהם, אני מברך אותם, כל אחד מהידע שלו, מי שרוצה, אני אפרסם את השם שלו, ומי שלא מעוני להיות בחיסיון, אני לא אפרסם שלו, אבל עצם העובדה, שזה לא נכס פרטי של יאב, זה שותפות של הרבה אנשים, לסיום מוחות, שכל אחד מבין כבר, הידע. אני, זה מעניין אותי מה שאתה אומר, אני רק רוצה, אני מתאר לעצמי, בתור בן אדם שניהל ומנהל דברים, אני יודע שאתה לא יכול להיות מושלם, שאני שם את עצמי במצב של יאב, והוא צריך להתעסק עם זה, ועם זה, וטלפונים, ווואטסאפים, ובעיות, והתנגדויות, ושריפות לחבות, אז הוא לא אמר, אז הוא לא אמר את מה שאמרת, אפשר לחשוב, מה, תהרוג אותו? צד שני, תראה okay. כמה טוב הוא עשה. אז אולי אומרים לו, בפעם באה הוא ידאג להגיד, אבל אף אחד לא מושלם, בטח לא הוא. יופי. אנחנו בוועד שלנו ניסינו ליישר אותו קצת. ניסינו ליישר אותו, שמאחר שהוא עושה דברים יפים, עם כל הכבוד, הוא חייב לידע את חברי העמותה. כי למעשה, עד שאני לא הקמתי את העמותה, יאב אנטר, לא כל יוצאים מזמים כאלה שהם יכולים לפנות, אם אתה לא עמותה, אתה לא יכול לפנות לרשויות המדינה. אתה לא בן אדם פרטי, בן אדם פרטי אתה לא יכול. אתה צריך להיות גם ועד וגם עמותה. שיש לך תקנון, שהתקנון אומר שהוועד והעמותה אמורה לייצג את המדינה ואת ועדי השכונות. יש לנו תקנון כזה, על ידי עורכי דין, רואה חשבון, הכל מסודר, חשבון בנק. עכשיו, באים אנשים כדי לתרום כסף, כי דברים כאלה אתה לא יכול לדעת בלי כסף. אתה לא יכול לדעת בלי כסף. יש חלק מתנדבים, ויש חלק שעובדים בשכר. אתה רוצה לפתוח משרד לבד, ומשרד לוועד ההוא, ומשרד לוועד ההוא. צריך לקנות טלפון, רב קווי, פקסים, דברים, כדי שהוועד יתחיל לעזור לציבור. אתה חייב כסף. נו. אתה חייב פרסום, רק על הפרסום, גם בלי להקים את הוועדים, שהמדינה יתעוררו, ויתחילו להבין, שאם אתה בא למישהו, אתה אומר לו שלום, מה נשמע? אתה אומר, תשמע, בוא תיכנס לוועד. אומר לך, מה? מה, מי? מה ועד? מי זה ועד? מה ועד? מי? איך? לא מבינים על מה אתה מדבר איתו. לא מבין. אתה, בן אדם מבין כשאתה מדבר איתו על הכיס שלו, אתה אומר לו, תשמע, אתה יודע מה? יש חיסכון במים, חיסכון בחשמל, חיסכון בדיור, אלפי שקלים. זה, כן, הוא מבין, זה הכל. נו. אבל אתה לא יודע מה זה ועד, יושב ראש, מה זה ועדת ביקורת, הוא לא מבין. אבל בוא תפקס את מה אנחנו מדברים. בוא נדבר לבן אדם בגובה העיניים, נגיד לו, תשמע, יש לנו חיסכון מים, חיסכון חשמל, חיסכון ארנונה, חיסכון זה, אתה רוצה להצטרף אלינו? בבקשה. למעשה, אנחנו הלכנו, אני הלכתי והחלטתי שאני מקים ועדים בארץ. דיברתי עם יאב הרבה, עד שנפל לו הסימון, הוא אמר לי, שמע, בוא נראה אם אתה יכול להקים ועדים. אמרתי לו, בלי ועדים אתה לא תוכל להוציא את כל המזמים שלך. כל שכן וכל שכן, אתה לא יכול לייצג ציבור מול שלטונות, לא מול העירייה ולא מול הממשלה. ושוועד, יש לו סמכות חוקית דמוקרטית לבוא, והוא מופיע בחוק, שאכן, אתה מבין, ועד יש לו סמכות לבזר, לבזר את, את הכוח מהרשויות. זאת ביזור סמכויות. Okay, רק שנסביר, ביזור זה דיסנטרליזציה, זה ההפך מריכוז, משהו, שלטון ריכוזי זה המעט שולט על, על הרבה, ולבזר, זה לקחת את המעט הזה ולפזר אותו על הרבה, שהרבה ישלוט על הרבה, ולא המיעוט ישלוט על הרבה, זה ביזור. בדיוק, בדיוק. אז רגע, לא הבנתי, אז אתה אומר, יאב אנטר היה צריך להגיד מי האנשים שתרמו וזה, ואחר כך אמרת שאתה זה, ואתה צריך לפנות לאנשים דרך הכיס, אני לגמרי מבולבל, לא יודע מה אנחנו מדברים, תסביר לי על מה אתה רוצה, על מה אנחנו מדברים בדיוק עכשיו. אוקיי, הרעיון של ועדי השכונות, זה הייתה למעשה כל הרעיון הכללי הזה הוא למעשה בנוי על כוח שהולך לזיז את המדינה רק בכוח של ועדי שכונות. בסדר, אז מה לעשות? אני רוצה לעזור. האם אני פונה ליאב אנטר, פונה אליך, פונה ליוסי ביטון, מה לעשות? אני כבר הלכתי והקמתי, הקמתי היום בשיתוף, הצטרפה אליי מישהי, שאני גם לא אזכיר את השם שלה, היא לא מעוניינת,
אני הקמתי בערך בסביבות 80 ועדי שכונות בארץ, וכבר לא יחדתי. היום בלילה אנשים התקשרו אליי, היום בלילה טלפונים, אני מדבר עם ידיים, יחסים לי 4 שיחות ממתינות. Yeah. ואני מסביר להם מה זה בעד, ומה מורידים את יוקר המחיה, וכל אחד שואל שאלות וקושיות, כל המדינה. אני עושה כיום בלילה, לא אוכל, לא יושן, לא שותה, לא כלום, כבר אין לי כוחות. אין לי כוחות. אני מתקשר לי אב, אני אומר לו, היי, אני מתפטר, הקמתי 80 ועדים, תעזוב אותי, תלך תנהל את זה, או שאתה מביא לי שתי פקידות שיעזרו לי. לשבץ, לפתוח קבוצת ועד, תקנון הוועד, כבר ריבונת הוועדים לפני שהם נכנסים. אתה מבין את הלוגו שלהם, מה מטרות, מה המטרות שלנו, וכל רעש ועד אוסף את האנשים בשכונה שלו. אנחנו מקימים אחד, שתי אנשים, אנחנו נכנסים לתוך הקבוצה שלהם כדי ללוות אותם ולייעץ להם, ובאיזה שלב שהם מקימים את הוועד, אנחנו יוצאים החוצה. תנהל את העיר בעצמך. אנחנו לא, זה לא עסק פרטי שלנו, תקים ועד, תקים חשבון בנק, ותתחיל לתת את השירותים שאנחנו נעזור לכם. עד לפה, הקמתי בערך בסביבות 80% מהוועדים בארץ, ואחר כך הוא צירף לי בחורה מאוד מאוד מתנדבת, מאוד נחמדה, והיא, יש לה ידע בדברים האלה, לימדתי אותה מה צריך לעשות, איך מקיימים את הוועדים, על פי החוקים, על פי התקנון, מה זה, מה התפקיד של יושב ראש הוועד, הסגן, מה הוא עושה, מזכיר הוועד, מה הוא עושה, איך, מה זה ועדת הביקורת, על פי תקנונים וחוקים, יודע את הכל. אנשים אמרו לי, טוב, איך מקימים בעד? אמרתי, עושים אספת שכונה, אספת שכונה, עושים פרסום, הולכים לעשות החלטה, שולחים להקים בעד, מי יקים את הוועד? בוחרים מתוך האספה של המינימום 15 איש, בוחרים שתי נציגים או שלוש, שהם ועדת הקלפי, שהם יביאו את הקלפי. הם יקים, יכול, יעשו את ההצבעה, יפרסמו את המועמדים, והם יפרסמו וירשמו פרוטוקולים על כל מהלך מתקדם, מי מציג את המעמדות שלו, א' ב' הציגו את המעמדות, יושב לראש, זה ועלה, הולכים יפרסמים את זה בתהליך שני, בעיתון שכונתי, שכולם ידעו, אומרים להם, תשמעו, אלה המועמדים, כל מי שרוצה להצטרף, ברוך הבא, הנה המועמדים לכל השכונה, הולכים להקים ועד, אלה המועמדים. באו מועמדים, הצטרפו 10 נבחרים ליושב ראש, 10 נבחרים למזכיר, 10 נבחרים, עושים הצבעה, מי בערוב? יושב ראש הוועד נבחר, המזכיר ועלה ועלה. אחרי הבחירות, עוד פעם מפרסמים את זה, הכל בליווי תקנון, כשחושבים תקנון של כל האספה שמאשרים את התהליך בליווי עורך דין, שלמעשה הוא מחתים תצעיר על ועדת הבחירות, שוועדת הבחירות עשו את הדבר על פי החוק, בהליך דמוקרטי. כן. עד לפה, הייתי צריך להסביר להם את כל החוקים. וזה שכונתי. אז אם זה תל אביב, אז השכונה אחת בתל אביב יש לה ועד, שכונה אחרת יש לה ועד. כמו בכפרים, אני גר במושב, יש לנו ועד, יש לנו את הוועד של המושב. אז אני לא צריך להקים ועד, כי לנו כבר יש ועד במושב, נכון? או שאני יכול להקים ועד אחר. כן. למעשה, ככה, יש אנשים שיש להם כבר ועדים. בוא, לא נתכנס, אבל אני אגע את זה בקצרה. יש מקומות ששם ועדים, כגון, בוא נגיד, ביהודה ושומרון. יש שם רוב האנשים נמצאים מועצת בנימין, או מועצת יהודה ושומרון, מועצת מתי יהודה ומתי כל מיני מועצת גוש. הם למעשה, הם מחוץ לקו הירוק, והם כפופים לוועדים של המועצות, ככה זה נקרא. יש הבדל בין מועצה לעירייה. כן. המועצות למעשה כפופות לצבא. למעשה בסופו של דבר כפופים לצבא, מאחר שמלחמת ששת הימים, יהודה ושומרון לא סופחה, מעולם היא לא סופחה, חוץ מרמת הגולן. אז עד היום זה נקרא שטח כבוש, שאיזה חוקים חלים עליו? אז החוקים שחלים עליו בכל ממשל צבאי. ממשל הצבאי יושב בראש, אלוף פיקוד מרכז, שתדע. למעשה הם הלכו והקימו, למעשה כמעין חוקה, שהיא חוקי העזר עירוניים, אבל בשיטה של המועצות האזוריות שכפופות לאלוף הפיקוד. שם הם כביכול אומרים, אין בעיה, תקים ועד, אבל אתה כפוף לחוקים שלנו. יש סעיף 265, 266, שיש הבדלים בין הוועד שלהם לוועד בתוך הקו הירוק. גם בתוך הוועד הירוק, העירייה אומרת, אין בעיה, תפדל, אתה רוצה להקים ועד? בוא, אנחנו ניתן לך ועדת ביקורת, תבוא, תבקר אותנו, אבל מה? אתה תחתום לנו שאתה הולך עם החוקים שלנו. זאת אומרת, פה המוקש. זאת אומרת, אין בעיה.
אתה רוצה להיכנס לכנסת? יש הסכם קואליציוני. אפילו אם אתה נגדי, הרוב יחליטו, אפילו אם אתה נגדי, אנחנו בעצמת הרוב יחליטו פה אחד, הכנסת יחליט פה אחד. גם שם זה עובד, זה מוקש למעשה. הבנו מהר שזה מוקש. אנחנו לא מכירים בחוקים שלכם בכלל. לא לוחצים, לא עשיים 265 או 270, לא מכירים באלוף הפיקוד, לא מכירים בסמכות שלהם. אנחנו בעל הבית חדש, עכשיו קם בעל הבית חדש למדינה. אז זה אומר שאני בתור בן אדם שגר בנגיד קיבוץ, או במושב, אתה יודע, עם 300 משפחות שיש לנו ועד, אני גם יכול להקים עוד ועד, אני יכול להגיד, אני לא מכיר בוועד של המושב שלי, כי זה ועד מושחת, שהוא כבר שייך לעולם הישן, ואני רוצה להקים ועד חדש, ושהולך להיות מעל הוועד הקיים, ולא מכיר בסמכויות שלו. אוקיי, מעניין. אז איפה אנחנו עומדים עכשיו? אוי. כן, אתה היית קטוע, שנייה היית קטוע. נכון, גם אתה, אבל זה חזר. אז תגיד, איפה אנחנו עומדים עכשיו? לא הבנתי, אז מה עכשיו? אני שאלתי אותך, אם אני רוצה לעזור, מה אני עושה? אני פונה ליהב אנטר, אני פונה אליך, או שאני פונה ליוסי ביטון? לא. אתה, את העניינים שלנו, אנחנו מיישבים בתוך הבית. אנחנו ממשיכים בדרך הזאת, כשיהב אנטר מוביל את המיזמים שלו בשיתוף האנשים שתרמו לו, ואני למעשה עם הצוות, לא לבד כמובן, עם הצוות בכפוף לתקנון והצהרת נאמנות, אנחנו ממשיכים להוביל את ועדי השכונות. Okay. להוביל את ועדי השכונות, להקים אותם, שוועדי השכונות ייתנו גיבוי למיזמים של יהב. מה זה המיזמים של יהב? יופי, המיזמים של זאת להכיר עיר עצמאית, שלא תלויה בחשמל, במים, בגידולים, בהכל, שתנהל את עצמה, את המוסדות שלה, במקום בנקים, תפתח גמחים, של כספים, של כלי עבודה, של הכל, ותתחיל לנהל את עצמה כדי להתחיל לצאת מכל ההוצאות, יש לנו על מנהים את עצמנו, בשמה שלם לארנונה, לעירייה. לאט לאט אנחנו רוצים להיות עיר עצמאית. כן. כמובן, אז זה עיר חדשה שתוקם באמצע המדבר, או שזה בתוך העיר הקיימת כבר? לא הבנתי. העיר העצמאית שתוקם, היא עיר שתוקם מאפס? הבתים ייבנו מאפס באיזה שטח פתוח? לא, או שזה לא, בתוך לא. העיר עצמה שקיימת כבר, לא, בתוך העיר ירושלים? עצמה העיר עצמה הופכת להיות כמו דוגמה הדתיים שגרים בבני ברק, יש שם קבוצה סגורה, כן. יש שם את הגמחים שלהם, יש שם את הזה שלהם, יש שם בית דין שלהם, שגם אנחנו אמורים להקים בית דין, אנחנו לא הולכים לשפט בבית משפט בכלל, לא מכירים בערכאות בית משפט. תגיד רגע, ומה זה שכונה בעצם? בוא נסתכל רגע על תל אביב. אז מה זה שכונה? שכונה זה בניין, ארבעה בניינים. יש דרום תל אביב, יש הרבה, אתה מכיר את השכונות, אתה מבין? לא, אבל אני לא מכיר. יד אליהו, יש שכונות בתוך תל אביב, יש בתל אביב לפחות 30 שכונות. בירושלים, יופי, בירושלים יש לך את ארנוף, יש לך את ארמון הנציב. הבנתי, השכונה זה דבר שיש לו שם, וכולם יודעים שהשכונה מתחילה פה ונגמרת פה. זה ידוע, זה משהו גיאוגרפי, ברור, שלא, אין עליו מחלוקת. יפה. אז אם יש בתל אביב 30 שכונות, בעצם אפשר להפוך את תל אביב ל-30 ערים עצמאיות בעצם. יכול להיות שבשכונה אחת מישהו אחד, חברה אחת תפנה זבל, ובשכונה אחרת, בכלל התושבים החליטו, לא, אנחנו אישית רוצים לבד עם הידיים לפנות את הזבל. ככה בא לנו. זה אפשרי, אין בעיה, אף אחד לא מכריח את כולם להשתמש, נכון? נכון. מדהים, מדהים. אז מה המיזמים של יהב? הוא הולך, כל עיר, עיר, כל עיר זה מיזם, כל שכונה זה מיזם, מה? כי הבנתי שהכל זה להפוך אותם לפרט. מה שלנו עשינו, ברגע שאנחנו החלטנו, אני החלטתי להקים את ועדי השכונות, אז יהיה מצחם אליו העניין הזה, ואז אמרתי לו, תשמע, תראה, יש לך מיזמים שכרגע הם מפוזרים בכל מיני וואטסאפים. הסורה לשכונה והבלוקשן וזה, בוא תעשה פלטפורמה, בוא נבנה פלטפורמה, שבן אדם במקום לחפש את זה וזה וזה, יהיה לו פלטפורמה, יוצאים לחירות, הכותרת, הכוח חוזר לעם, רעיון איך הכוח חוזר, ארגון הבריאות העולמי, אתה לוחץ לכפתור, יוצא לך עורכי דין, ועדי שכונות, הכל בתמונה, אתה לוחץ על התמונה ויוצא לך הכל, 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 ועדי שכונות, איך פודי, דרך סלינק בתוך לינק, רוצה להצטרף, רוצה לקבל מידע, רוצה להוריד מסמכים, רוצה לדעת מה זה ראש הוועד, כל מי שרוצה, הכל יהיה בפלטפורמה אחת. עכשיו, למעשה אני ראיתי לפני כן פלטפורמות של כמה קבוצות, שמאוד התרשמתי בפלטפורמה שלהם, אחד מהם היא קבוצת ענני. קבוצת ענני מתעסקת
בקבוצות קוננות בארץ. אנחנו למעשה בין הראשונים שהתחלנו אחרי 7 באוקטובר, הקמנו קבוצה, רצינו להקים קבוצת קוננות, והלכנו, אף על פי שאנשים ישנו בעמידה ולא כל כך הצטרפו, אבל יש לנו בשכונה כבר קבוצה מסוימת שכל אחד רוצה לנהל את האקדחים שלו בעצמו, לעשות לו קבוצת קוננות בעצמו. שכונה א', שכונה ב', רמות, זה וכנל. חלק מהם הצטרפו למשמר האזרחים. אנחנו הלכנו והחלטנו, כדי לקבל כוח, החלטתי להרחיב את כיתות הקוננות לשכונות הצפון. לעשות כמה שכונות ביחד, שיהיה להם סיכון בקוננות. שאם קורה בפלישה של חבלנים לאיזה שכונה שהיא השכינה שלנו, אנחנו צריכים לידע כדי לעזור לה ולהיכנס לקוננות. אם זה גבעת זאב, דהר שמואל ורמות, שזה כל שכונות הצפון, וכנל גבעת זאב, רמת שלמה ונווה יעקב. הלכתי לאחד את כל שכונות הצפון. מאחר שהבנתי שאין להם סמכויות שיטור, לכל כיתות הקוננות אין סמכויות שיטור, צריך ללכת לחוק בכנסת, חוק שיטור. כמו שהעירייה ביקשה שיהיה להם סמכות להיות כמו חצי שוטר כזה, סמכויות שיטור עירוני. צריך לקרוא לשוטר כל רגע שיבוא לעקוף. יש להם סמכויות שיטור עם הסמכה, יש להם בית משפט שלהם, הכל. עכשיו, למעשה, אני אמרתי לו, תשמע, בוא תראה, יש לנו פלטפורמה יפה של ענייני, שמי אנחנו, מה המטרות שלנו, מה הנאמנות שלנו, מי הם קבוצות הקוננות, מי הם הסגני אלופים, האלופים, יוצא צבא, יש נשקים, איך אנחנו מביאים ציוד, איך מביאים רכש, יש להם אתר חדשות שרץ, מה קורה כל רגע, בכל רגע נתון, אתר חדשות יומי, פלטפורמה עם תמונות יפות, שמראה לך מהתחלה עד הסוף, כולל קישור, כולל התרמות, מספר חשבון בנק, כולל התרמות. אמרתי לו, יאב, בוא תיקח את כל המיזמים שלך, בוא תבנה פלטפורמה. מאחר שאני... אז הוא בנה, יש פלטפורמה כבר. יופי, יופי. מאחר שאני לא מתמצא בפלטפורמות ולא מבין בזה, הוא הלך ובנה את הפלטפורמה הזאת, שהיא סך הכל הוקמה עד לפני חודשיים. לפני חודשיים, עד לפני כזו הייתה פלטפורמה, יוצאים לחירות. עכשיו, למעשה, מצחן מעיניו קשורה שנהיו 114 ועדים. אז מצחן מעיניו, הוא החליט שהוא מנהל אותם לפי הרעיונות שלו. אמרתי לו, אחי, תקשיב, זה לא עובד ככה. זה ממש לא עובד ככה. אתה מתעסקר פה עם ציבור. אתה צריך שיתוף של אנשים. עד רבה, לא רק אנשי העמותה שלנו, אנחנו צריכים לצרף את ראש ועד תל אביב, את ראש ועד צפון, דרום, באר שבע, שיש את השמות שלהם, את הטלפונים שלהם, ונעשה ריכוז של אנשים, שכל אחד יביא את הדעה שלו, מה אנחנו הולכים לעשות? יש לנו כוח? מה אנחנו הולכים לעשות? הולכים לעירייה? הולכים לרשות המיסים? לארנונה? מה עושים? עושים מועצת העם כביכול, והם מחליטים. יאב החליט שהוא עד שלב שיהיה בעתיד, הוא מנהל את הכל. אמרנו לו, לא מקובל עלינו. לא מקובל עלינו. אנחנו רוצים שיהיה שיתוף של כל האנשים. זה הכל. עכשיו, אנחנו למעשה, כבר בישיבות, היה לנו ישיבה אתמול, עם יאב אנטר, חלק מחברי הנהלה, שאנחנו רוצים להמשיך לעבוד בשיתוף פעולה, בשיתוף פעולה ביחד, שהוא עם המיזמים שלו, עם כל הכבוד, אנחנו לא מתערבים לך איך תנהל אותם, אנחנו בוועדי השכונות, נגבה אותך, עד לפה זה ברור, אתה הבאת את זה, אנחנו נעד כל דבר שתרצה, תרצה להתראיין בתוך השכונת וואטסאפ של ועדי שכונות, שהיא קבוצה פרטית, נכון שהיאב הכניס אותה לתוך הפלטפורמה שלו, הוא הכניס אותה כבר נמצאת בתוך הפלטפורמה. זאת אומרת, הוא, אמרנו לו, אתה לא מוסמך לבוא ולהגיד לאנשים, היום החלטנו ככה והיום עושים ככה, רק יאב מנהל, זהו, הוא מחליט, אתה מבין מכל, כל ראשי העבדים, זה לא עובד כך, כל ראשי העבדים, ועד עצמאי. ושאמרתם לו, איך אתה, למה אתה רוצה לבד לנהל, אז מה הוא ענה? לא, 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 יופי, אז הוא החליט שהוא הוא יחליט והוא יקבע. אבל למה? כי הוא בן אדם מגלומן עם אגו ענק שבא לו לשלוט על כולם, או כי הוא חושב שזה באמת יותר יעיל בשלב הזה שמישהו אחד יעשה את זה? לא, הוא מנסה לשכנע שהרעיון שלו, אם לשתף את יוסי ביטון, האנשים שעכשיו הולכים להוביל את המהלך קדימה, צעדים גדולים, אנשים המשפטנים, הוא החליט, אתה מבין שהוא יותר חכם, אתה מבין מיוסי ביטון, ויוסי ביטון יערוס לו. כבר נפגשנו עם יוסי ביטון ואיתו ביחד, אני שכנעתי אותו כמה פעמים שיפגש איתו, ושיראה שיש להם שיתוף פעולה, ויאב לא מבין אותו בדיוק. הבנתי. טוב, לא, לא כל כך הבנתי, אבל לא משנה. יופי, יאב החליט שהוא לא רוצה,
והוא יחליט להוביל את זה בצורה כזאת. סבבה. אתה תמשיך בדרך שלך, ואנחנו שפתחנו את ועדה שכונות, אף על פי שאתה מחליט בדרך שלך, נגבה אותך, נעבוד בשיתוף פעולה. יופי, מעולה. זה הכל, זה הכל. עד לפה הכל בסדר. כן. הכל בסדר. אנחנו כרגע ממשיכים להתעסק עם ועדה שכונות, שלמעשה המטרות שלהם כבר אמרתי לך ברעיון הזה. יפה, אז תגיד לי בבקשה, אתה יכול לספר על כל אחד מהתחומים שבהם אנשים עוזרים, כמו מערכת חשמל, מים, אפליקציה, פתרונות דיור וכו'. אז נתחיל ממערכת חשמל. אוקיי. דבר על החשמל. אוקיי. בוא נתחיל עם פתרונות דיור, הדבר הכי חזק. כן. עד לפני בערך, בוא נגיד, ששבועיים, שלוש, הבאתי אדם, לא אזכיר את השם שלו, שמתעסק בוועדי עיריות, והוא הולך להצטרף אלינו, מאוד מאוד רוצה להצטרף אלינו לבד, ולהוביל את ועדת הביקורת מול הרשויות, בעזרת השם, אנחנו נצא בעתיד לרשויות, הוא מומחה בדברים האלה, הוא יהיה בין הצוות שיעזור לנו. החלטנו להכניס אותו להנהלה, הפגש אותו עם יאב, ויאב אמר, בסדר, בוא נצרף אותו, ולמעשה, הוא שאל אותו באותו פגישה, יאב שאל אותו, אם יש לו גם רעיון לבוא לתרום למיזמים שלנו. ואני יושב ומקשיב, הוא אומר לו, מה אתה רוצה שאני אגיד לך, מה? הוא אמר, יש לך פתרונות דיור, כי יאב למעשה, הביא כל מיני רעיונות של אוכל השכונה, ולורה, ומכשיר, ותגדל בבית, עם כתולאים, לא תולאים, לא יודע מה, אבל הדברים הכבדים, שים לב מה שם, הדברים הכבדים, שזה פתרון דיור, מים, חשמל, ארנונה, מיסים, זה הדברים שחונקים את הבן אדם, אני בא ואומר לו, ריבונו שלם, יא, בוא תכנס, תמכור לציבור, בשר, אתה לא יכול למכור להם גידולים, כל הכבוד, סחורה לשכונה, אתה מבין? בוא נלך על הדברים הכבדים. הוא אומר לו, הוא יחליט איך הוא רוצה, והוא שאל אותו באותו נושא, באותו פגישה, שאל אותו אם יש לך פתרונות דיור, שתקתי, אני למעשה שיש לי פתרונות דיור. אמרתי לו, אדוני אב, אחר כך דיברתי, אמרתי לו, למה אתה לא שואל אותי? אמרתי לו, לפני 20 שנה, קניתי אוטובוס, הכרתי ובניתי כבר לאנשים כבר 15 קרוונים, לחברים, בלי לקחת שקל. יעצתי להם איך בונים את האוטובוס, איך קונים, איזה סוג אוטובוס קונים, כי לא כל אוטובוס מתאים לעשות ממנו בית. איך קונים? בוא תבדוק שלא רימו אותך, והאוטובוס בסדר, והמערכות שלו, והמנוע, והגיר, והמערכות אוויר, והכל בסדר, עם רישיונות, ויש לי מהנדסי רישוי כבר שמכירים אותי, שהם הכי טובים בארץ, שעובדים מול משרד הרישוי, אתה לא עושה כלום, אתה שולח להם צילום רישיון, הוא משנה לך את האוטובוס למגורים. משרד הרישוי כתוב, אוטובוס מגורים. ואיפה חולים אותו? מפרקים את האוטובוס, והם מרכיבים ממנו בית. ברור, אבל איפה מכונים אותו? איפה שאתה רוצה. אז לפי החוק, אם יש אוטובוס מגורים, אני יכול לחנות אותו באמצע דיזינגוף ולגור שם? בוא נלך יותר יפה. היום יש אוטובוס ציבורי, חונים בכל המקומות, אז נכון או לא? בכל השכונות, נכון? נכון. האוטובוס למעשה, גם הקרוון מבחוץ הוא אוטובוס, מבחוץ, ואתה לא רואה כלום, מבחוץ האוטובוס, בפנים, הוא אחרת. ברור, אז הכוונה היא, לפי מה שאני יודע, לי יש קרוון שהוא נגרר. אז אני יודע שהבעיה עם הקרוון נגרר, אם אני נגיד בא לתל אביב חונה, אם האוטו שלי גורר את הקרוון, אם אני מנתק את האוטו ומשאיר רק את הקרוון, אז אסור לי. אני חייב שהאוטו יהיה מחובר אליו. עכשיו, במקרה של האוטובוס, האוטו תמיד מחובר אליו, כי הוא האוטו עצמו. הוא אחוד סגור, יופי, יופי, הוא מסע אחוד סגור, יופי. הוא אחוד סגור, הוא לא נפרד. כן. לכן, אף אחד יכול לחשום לך דוח, כי מבחוץ האוטובוס רגיל. כן, עכשיו, מים, מים, חשמל, אז יופי. חשמל זה מערכת סולארית, ומים, אתה יש לך מלא, לא, יש לך מיכלים גדולים של 300 ליטר. אוקיי, הדבר הראשון שפותר לך את כל הבעיות, אני, ברוך לכם, כבר לפני 30 שנה הרכבתי מערכות סולאריות, ואני מרכיב את כל היבואנים של הסולארים, שהביאים מסין בכמויות, סולארים, מצבירי ליטיום, הסוגים הכי טובים, במחירים הכי זולים. מי אתה בכלל? מה אתה, בן אדם כזה מסתורי? אז אני לא מבין, רגע, שנייה, מה אתה עושה בחיים? מה עשית עד היום? אתה הרי לא בן 30, אתה לפחות בן 40. אני לא, אני בגיל 67. מה אתה אומר? ומה אתה עושה בחיים? שוכב על הגב. לא, אבל מה עשית בגיל 40, בגיל 30? אני כל הזמן עוזר לאנשים, רק מייעץ להם, עוזר לאנשים. כל הזמן רק עוזר לאנשים. בלי שום שקל. אז איך אתה חי? כן. אמרת שהתקנת מערכות סולריות, אז בטוח שילמו לך, איך אתה יודע לעשות את זה? קניתי אוטובוס בשנת 94. יש לי אוטובוס פה, אני אצלם לך אותו, אתה תראה. הרכבתי עליו מערכת סולרית, עם פלטות על הגג, 9 פלטות. מהליגה הלאומית, אתה מבין שהם מהשמש,
לוקחים חשמל, מעבירים את זה דרך בקר טעינה, דרך ממיר, למצבירים שנמצאים בתא מטען. רגע, אבל זה מספיק למזגן? מטען. להפעיל מזגן נגיד? מפעיל שתי מזגנים במרכה עד 24 שעות. אני יש לי גנרטור 4,000 וט, זאקו, שאתה יודע, שיכול להפעיל לי את... עוד לא השתמשתי בו, אבל המערכת סולארית שלי זה כלום, זה 2-3 פאנלים, זה רק בשביל הנורות הקטנות, זה לא בשביל להפעיל, אתה יודע, אתה מפעיל משהו קטן, כבר קופץ לך הפקק. טוב, אני אבוא לבקר אותך בקרוב, נדבר על זה, אז בוא נחזור שנייה, אז מה בעצם אתה אומר פה? מה עם הדיור? אז פתרונות דיור זה, אתה אומר, אוטובוסים, להתחיל לשכן אנשים, אבל האוטובוס זה קטן, משפחה עם 4 ילדים, לא יהיה להם קל בתוך אוטובוס. אוקיי, אני אשלח לך סרטונים, קודם כל, בוא נתרכז בגובות סוגות צעירים. הם לא לוקחים משכנתה, לא 25 שנה, לא שפוט, אתה מבין, לא מתקשר להם מהבנק, אתה אסור לך להיות חולה, אתה צריך לעבוד כדי לשלם, אסור לך להיות חולה. ואתה בהנחה ש25 שנה לא תהיה חולה, זה לא נכון בכלל. אנשים בסופו של דבר לוקחים להם את הבית, הם נכנסים מהלוואות להלוואות, הריבית קופצת ל-84% במשכנתאות, כאן אתה אומר לבן אדם, תשמע, במקום לקחת 3 מיליון שקל, עם הון עצמי, חכה, שזה ריטון עצמי, שלפחות 40% או 20-30% מהסכום, עכשיו יש לך הון עצמי, אתה קונה ב-200,000 שקל אוטובוס, אתה לא מחזיר שקל. שקל אתה לא מחזיר. כן. עכשיו, שם גם, כל מה ששאלת, איך מים עם חשמל כבר בתוך המיזם, למה יחסתי אוטובוס? כי בתוך המיזם יש לך חשמל חינם, ויש לך מים חינם. איך המים חינם? יש לך מיכל, יופי. יש לך מיכל מים, שהוא נקרא מיכל חירום. היום בגגות של בניינים, יש כאלה שהקימו מיכל חירום, הוא שמע שיש מלחמה. מהמים, של הגשם. פיקוד העורף, לא, מהגיחון. תכף אני אסביר לך. מה זה גיחון? מהמים של הגיחון, של העירייה. אז הם חובר לרשון רגיל. אה. שון רגיל, אז זה פה רק כל רגיל. מה אתה עושה? אתה, אמרו לך פיקוד העורף, תקים מאגר מים, שיהיה לך במלחמה, אם לא יהיה מים, יהיה תשתיות, חשמל, תארגן לך פנסים, בטריות וכנה על מים. אז אנשים אמרו, שמע, במקום שאני אקנה ג'ריקן של מים, אני אקנה כבר מיכל גדול של 1,500-2,000 ליטר. איפה תשים אותו? זה משהו ענק. לי יש 80 ליטר שהוא ענק. שם אותו על הגג, במרפסת, אין בעיה, אנשים עשו את זה, כבר הרכבו לאנשים. במרפסת של האוטובוס? מה? במרפסת של האוטובוס? לא, יש תא מטען, יש אוטובוס שיש תא מטען שנפתחים. אהה, אוקיי. שם זה ענק, אתה יכול להחליט שם את השירותים, את המצבירים, את המתחיסים של המסגנים, הכל יורד שם, היונקר שמחמם לך את המים, משאבת לחץ שמעלה לך את המים לאוטובוס, הכל, אנחנו מומחים לכל התוכנות, מאיפה קולים את המשאבות, מאיפה קולים את המיכל, מי דולב, עם הטלפונים, עם הספקים, הכל. עכשיו, מהנדסים, הכל יש לנו, בוא תחליט, אתה שם 200,000 שקל, תוך חודש אתה גר בווילה. הכל יש לך, מכונות כביסה מייבש, 220 וולט, 12, מה שאתה רוצה. והכל על הסולארי, המכונת כביסה על הסולארי עובד. הכל על הסולארי. מדהים, מדהים. יופי, עכשיו בוא נראה. כמה עולה המערכת סולארית? רק המערכת הזאת עולה איזה 100,000 שקל, נראה לי. בוא נראה, יש לך צילום, הרכבנו מערכת סולארית בבניין שלם. בניין שלם, כל השכנים לא משלמים חשמל. עכשיו, כששאלת אתה, אמרת, יש לי גנרטור. מחזור צעד אחורה. 4,000 הוא קופץ. אז בוא נגיד לך, אנחנו מביא לך ממירים של 5,500-6,000 אמפר. 6,000 וט, סליחה, וט. וט. אתה יודע מה זה 6,000 וט? זה פותר לך את כל הבעיות. אתה יכול להדליק 10 מזגנים במכה אחת. רגע, אבל מאיפה יבוא הכוח? אתה מחבר את זה לגנרטור או לא הבנתי? או שאתה מחבר את זה ל... לא, ממיר, יופי. אז אני אסביר לך. ממיר חשמל, ממיר של חשמל, שבא מהפלטה. ממיר, מייצר חשמל, יופי. אני אסביר לך עכשיו בקצרה איך זה עובד. יש פאנל סולארי בעל הגג, הם קולטים את החשמל, הם על ידי בקר טעינה מטעינים את המצברים. בנק, יש לך בנק בתא מטען של מצברי ליתיום. פריקה עמוקה קוראים להם. יש להם אלפי תאים בפנים, עכשיו הוא לא מתפרק במכה אחת, אתה רק כזה מתפרק, הוא עובר לאותה ואותה ואותה, עד שהוא יתפרק ייקח יום וחצי יומיים. יומיים אתה גם בלי תאינה, הוא יכול לספק לך חשמל. עכשיו המצבירים עולה קבלים לממיר. הממיר לוקח את המצבירים שהם זרם ישר, שים לב, 12 וולט. מצבר הוא זרם ישר, 12 וולט. הוא הופך אותו לזרם חילופין. כן. יופי, הממיר היא חכם, הוא יודע לקרוא את הטעינה, לקרוא את הבקר טעינה, מתי להפסיק אותו, ולהטעין את המצבירים, לספק לך ללוח של החשמל, במקום חברת חשמל, נותנת לך 220 וולט, הממיר מספק לך 230 וולט, יותר חזק מחברת חשמל.
עד לפה הבנת? כן, אז צריך, אבל חייבים את ה... צריך שיהיה מספיק סולר, פאנלים על הגג, ושהמצברי ליתיום יהיו גם כן איזשהו מינימום מסוים, כי אם אין לך את זה, אז לא תוכל לספק את כל מה שאתה אומר. נכון, נכון. אז יופי, זה כבר אנחנו נגיע לזה ונפתור את זה, זה כבר לא רגע, בעיה. רגע, כמה עולה כזאת מערכת? כולל הפאנלים, כולל הממיר, כולל המצברים. לדעתי, אני זורק מהמותן 60,000 שקל. יופי, 35,000 שקל, אתה לא משלם חשמל כל החיים שלך. כן, מדהים. יופי, כלום. עכשיו אם אתה עושה זה לבניין, עכשיו אני אפתוח את הבעיה, הולכים בניין שלם, עכשיו במקום שכל אחד יקנה ב-35, תשים לב תראה מה אני עושה, אני הולך ולוקח את כל הגג של השכנים, את כל החצר, עושה שכחה כביכול חצר, כאילו גן ילדים למטה, כל סביב הבניין פלטות, אתה מבין, איזה 80 פלטות, ובמרתף של הבניין, המשותף לכל השכנים, אני עושה מצברי ליתיום עם בקרה, נושא את זה כל הבניין חשמל, כמה זה יוצא? 150,000, תקשיב. יוצא 150,000 שקל, תקשיב. זה גרושי. 150,000 שקל, תחלק את זה בין 50 שכנים, כן, כמה זה... כל אחד מסלם? 3,000 שקל. 3,000 שקל, בדיחה. 3,000 שקל, במקום 35,000 שקל. חשמל חינם כל החיים. כל החיים. אוקיי, אז אמרנו דיור, עכשיו בוא נדבר, וחשמל גם אמרנו, מה לגבי מים? אמרת מים לוקחים את המיכל הזה מהגשם שאוגר מים, כן? לא מהגשם, לא מהגשם. אז מאיפה? מאמרת מהסלון, מהסילון, איך נקרא? לא, לא, מהמים שאתה מחובר היום, לגיחון, לשעון מים של העירייה. מה זה גיחון? אני בא עם האוטובוס, נוסע איתו לאן, שהוא עוצר סתם בדיזינגוף, איפה אני מחבר אותו? על אוטובוס, לא, אני מדבר איתך על בית פרטי. באוטובוס, יופי, באוטובוס, באוטובוס, אתה יכול ללכת, אתה תבין, היום, בכל תחנת דלק, שאתה הולך, כל תחנת דלק, יש שם ברז מים. אתה הולך, אתה ממלא מים, אתה תבין, לוקח כוס קפה, יושב, שם את הצינור שם, אחרי 20 דקות אתה מוציא את הצינור, מדליק את האוטובוס נוסע. יש לך היום, בכל חורשות, בכל גני ילדים, בעיר, בחורשות, בפניות אלפי חורשות, שיש שם ברז. אתה מסתכל על הברז, כמה זה, שתי צול או חצי צול? כן. אתה מסתכל, מוציא מהארגז כלים, חצי צול, 13 ורקים, חבר לצינור שם לאוטובוס. אוקיי, הבנו לגבי המים. מה לגבי אפליקציה, אפליקציה? איך? אפליקציה, איזושהי אפליקציה שאתה מדבר עליה, משהו חכם, אפליקציה בטלפון. עברנו נושא, נושא אחר. כן. אתה לא יודע מה אני מדבר? כל אחד מהתחומים, לא. האם, אז התחומים שהאנשים עוזרים, עוזרים ליעב בהם, כל מיני תחומים שיש כל מיני אנשים כן. שתורמים, כן. אז יש אנשים שעוזרים בחשמל, יש אנשים שעוזרים בנושא המים, וגם יש בנושא האפליקציה. אוקיי, אוקיי, אז עכשיו בנושא המים, בואו אני רק אדגיש את זה, בנושא המים, אני מתעסק, בנושא החשמל אני מתעסק, פתרונות דיור אני מתעסק את זה, עוד פעם, אני תורם את זה לציבור, זה לא עסק פרטי שלי, שלחו לי מרשמיים רעיון, עשיתי שיתוף, אני תורם את זה לציבור. ולגבי אפליקציה, ברור, כן, כן. ברור, אני באתי ליה ואמרתי לו, יש לי פתרונות דיור, יש לי מים, יש לי חשמל, יש הכל. לא צריך אפליקציות, יש לנו אינסטלטור, שיודע את התוכנית איך מרכיבים חסכון במים, יש לנו מומחים, אתה מבין? טכנאים מומחים שמרכיבים מערכות סולריות, יש לנו מומחים ומהנדסים איך בונים אוטובוס, בית. כן. אוקיי. אז סבבה, אז בוא רגע ננסה, יש לך עוד איזה משהו שרצית להגיד? כי אנחנו כבר לקראת סיום. אני עושה את אם... לא, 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 לא. לא. אז אם מישהו רוצה ליצור איתך קשר, אני הולך לשים את הטלפון שלך מתחת לרעיון. כן, את הטלפון, כן. ואז למה שמישהו ייצור איתך קשר? בשביל מה? כל מי שרוצה. מה אני יכול לעזור לו? אני שולח אותו לאנשים שפותרים לו את כל הבעיות, במים, חשמל, דיור והלאה. עכשיו, אם הוא רוצה מקדמים שיעב נותן לו, השתתפות עצמית, דוגמה, אומר, שמע, אני עשיתי תאונה, עשיתי זה, אני עושה את ביטוח אחר. אני מפנה אותו למיזמים של יעב אנטר, רוצה סחורה לשכונה, מפתע אותו ליעב אנטר. אתה רוצה ייצוג של עורכי דין בתביעות גוף, כל נזקי הגוף שטובים את ביטוח לאומי ואת העירייה ואת הממשלה יכולים לתבוע את כל הגופים על נזקי גוף, אפילו אם התנגשת בעמוד לעצמך אתה יכול לתבוע את העירייה. זה לא משנה. אז אני שולח אותו ליעב אנטר, ואני שולח אותו, אתה רוצה מכשיר לא רע? לך ליעב אנטר. זאת אומרת, יש מיזמים שיעב אנטר אסף לאנשים, והוא מוביל את הייצוג הזה בראש, אני מפנה אותו לפלטפורמה שלו. ומה לגבי ועדי שכונות? ועדי שכונות? ועדי שכונות? ועדי שכונות, יופי. ועדי שכונות, כולם כבר מכירים אותי, אז כולם כבר פונים אליי. כבר יש לנו, אחד חבר ומביא חבר למעשה, כבר יש לנו 114
קבוצות שפתחנו בכל הארץ. אז אם מישהו רואה את זה ואומר אני רוצה ועד שכונה, אז הוא גם יכול לפנות אליך שתעזור לו לפתוח ועד שכונה? כן, כן, כן. הבנתי. אוקיי, אז אליך פונים לגבי ועדי שכונות ולגבי מים, חשמל ודיור, פתרונות. כן. יפה. אוקיי, אז האם יש לך איזשהו מסר שאתה רוצה להעביר לצופות ולצופים לסיום? כן, אני אומר כמה שהעם יתעורר ויתאחד מהר, אנחנו נפתור את כל הבעיות. כי לצערנו רוב העם עסוק ביוקר המחיה, ואין לו זמן לשמוע, והוא חושב שעכשיו מביא לו עוד איזה אתר של חדשות, וזה זה, זה, וואטסאפ, וזה, וגם הוא לא מבין, תבין, ולא שמעו אליו מכובד העבודה, לא שמעו אל משה רבנו מכובד העבודה, ופרו אמר תכבד העבודה, זה עוד יותר מסיב, למה? כי לא ישמעו, ולא שמעו מקוצר רוח, אנחנו צריכים לעשות פרסום, תקשיב, הנקודה הכי מרכזית זה, לעורר את העם, לעשות פרסום, חבר'ה אנחנו הולכים להיות, לקחת את הכוח עלינו, אנחנו הריבון, אנחנו העם, אנחנו הממשלה, אנחנו נקבע, אנחנו המשלמים את המיסים, אנחנו נקבע. תתארגנו ביחד, נקים בעד השכונות, אנחנו נוכל להוביל אותם רק למקומות טובים, שכולם ייהנו מהמיזם של ועדי השכונות, כי לזה למעשה ועדי השכונות פותרים לך את כל הבעיות, בכל התחומים. נפלא. אמן ואמן, אם כן, מם היקר היה פשוט תענוג לדבר איתך, נהניתי מכל רגע, ועל כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה. תודה רבה לך. כוחנו באחדותנו. אמן.